הפעם השמינית ברציפות, יובנטוס זוכה באליפות איטליה. ותראו את החגיגה הנהדרת הזו של חואן קוואדרדו ושל אלגרי, אלוף בפעם החמישית ברציפות. יובנטוס עושה את זה, היא הייתה הקבוצה הטובה ביותר בליגה מהרגע הראשון, עם החיזוק של קריסטיאנו רונלדו, החיזוק הכי מדובר בקיץ. הוא מוביל את יובה לאליפות, באמת מהגדולות ביותר בהיסטוריה של הליגה האיטלקית, אליפות חד צדדית שמושגת כבר בחודש אפריל אחרי 33 מחזורים. לא הייתה קבוצה שהתקרבה ליובנטוס העונה בליגה, והיא משאירה טעם של עוד לעבר קיץ עמוס בחדשות, עמוס בעברות. קריסטיאנו רונלדו, לא סתם מצלמה עליו, האיש הזה אולי משנה, האיש הזה אולי משנה את העתיד של יובנטוס, לא רק את ההווה. הנה החגיגות של השחקנים על הרגע הגדול הזה, רגע שהם עבדו על העבודה שלמה. נשארו את חמישה משחקים לשחק, חמישה משחקים שבהם יובנטוס תנסה להגיע ל-102 נקודות ולהמשיך לשבור את השיאים הנהדרים שלה. אבל זה הרגע שלה לחגוג עכשיו על העבודה הקשה שהיא השקיעה. יובה עם עליונות בולטת בליגה האיטלקית, יש לה סגל איכותי, סגל עמוק, שהפערים בינו לבין שאר הקבוצות הוא מאוד גדול, לכן גם פער הנקודות, עונה נפלאה בליגה, יצטרך לשים את יעבה לעונה הבאה גם בליגה וגם בליגת אלופות. לך תסביר לילד הזה שאתה יודע שזו פעם שמינית ברצף, אז הוא זה כמו פעם הראשונה. זה דמעות של שמחה, ומגיע קרדיט גדול גם לאלגרי, למרות הכישלון בליגת האלופות, אלגרי הצליח עם הסגל הקיים להביא את עצמו למקסימום, לפתוח פער נקודות אדיר. תראה, יש פה שמחה, אני לא אומר שלא, יש פה שמחה של אליפות, אבל אני אומר לך, זה לא שמחה גדולה, כי זה קרה בדיוק בשבוע של ההדחה מליגת האלופות. אתה רואה, שחקנים לא שמחים בלב שלם.